רגיל גם. כן, זה נראה רגיל. לפעמים גם לוקח כמה דקות שאני מתרגלת. לא להילחץ. למה אתה כבר? תראה את החולצה של ענת ואת החולצה של רועי. Allez, ferme les yeux et mets les lunettes. Ferme les yeux. לא עובד. le ballon. תראה. אתה רואה הבדל? Tu vois une différence? גן, אתה רואה את ההבדלים? דן, אתה רואה את ההבדלים? די, תגיד! מה יפה? אתה רואה הבדל? די, יש לה מון זהה. יואו! אוי, כיף לי. ג'וי, העיניים של ג'וי. נראה לי הוא שם לב שהם וואלה, האמת לא יודע בשלב מסוים. נכון, אני בסדר. מה זה שונה? איזה צבע? זה החולצה של תום. באמת? זה ירוק. יואו. זה ירוק. זה ירוק? תכיר. זה אדום. יאללה, regarde l'arbre. זה ירוק. זה וזה, בבית, דן טען ששתי החולצות באותו צבע, אבל זה צהוב וזה כתום. C'est כתום, tu vois? Et ça c'est jaune. קניתי שתי חולצות באותה צבעים. זה עדיין קרוב לי, אבל. בסדר, זה דומה. קרוב מספיק, אוקיי? תרגיש טוב עם זה. יפים יותר? לא, אבל צבעוניים יותר. יואו. זה בגלל שיש לנו סבל של היפים. די, מה עם אותה? אז בלי לבנה. אז כמה מזרחים. טוב, שנחזור. כאילו. יש פיצות חמות. כן.